ועכשיו אני עובר להרצאה האחרונה של המושב הזה לדוקטור מיכל בן יעקב, שלימדה במכללת אפרתה עד פרישתה לגמלאות, כיהנה כראש החוג להיסטוריה והייתה בין מקימי התוכנית הרב תחומית לתואר שני זיכרון מורשת ישראל וחינוך, וגם עמדה בראשה, וכעת היא עמיתת שפיגל במכון פינקלר, פינקלר או פינקלר? פינקלר, לחקר השואה באוניברסיטת בר אילן. תחומי המחקר שלה עוסקים ביהודי ארץ ישראל וצפון אפריקה במאה ה-19 ו-20, מתמקדים בהגירה, דפוסי התיישבות בארץ ובנשים, וגם בתקופת מלחמת העולם השנייה, במפגש בין היהודים המרוקאים, האירופאים והאמריקאים, שהפעילות של אלן קזס בן עטר עומדת במרכזה. היא פרסמה מאמרים רבים בנושאים אלה, והייתה לדעתי מראשוני החוקרות שעסקו בדמותה של בן עטר. יש לנו היסטוריה של לימודים משותפת מתחילת הדרך שלנו במחקר כאן, ואני מודה לך שבאת, בבקשה. תודה לפרופסור חיים סעדון על ההזמנה להשתתף בכנס חשוב זה היום, לאלדד ציון, רכז מרכז התיעוד יהדות צפון אפריקה מלחמת העולם השנייה, על כל הארגון והדאגה לכל הפרטים, למתרגמים העמלים בעבודתם ולכל העוסקים במלאכה. בעיה להיות השלישית אחרי שתי דוברים שמדברים על אותה הדמות, ואני קצת מרגישה שבין הקהל, מי שלא יודע, הסקירה של החיים של הביוגרפיה אולי קצת חסר, חי, מת וכולי, ואני אנסה קצת להשלים תוך כדי בלי להאריך בדברים. מעל 40 שנה אני עוסקת במחקר על הלן קזס בן עטר בצורה זו או אחרת, החל מעבודת מוסמך שלי כשנה לאחר פטירתה ב-1979 ועד היום. הכל התחיל עם בדיקת עשרות קרטונים מלאים רשימות ותיקים המתעדים את פעילותה בשנות המלחמה ולמען הפליטים היהודים, ויש לציין גם הלא יהודים, שברחו מאירופה הבוערת ומצאו מקלט זמני במרוקו בשנות ה-40. האוסף שהפקידה בן עטר בידי הארכיון המרכזי לתולדות העם היהודי בירושלים כשנתיים לפני פטירתה, מאז פעילותה ותעוזתה קסמו אותי. כיצד אישה פעילה בשטח הכה גברי? האם היא פרצה דרכים ככותרת הכנס, או שמא מתחה את הגבולות המקובלים בחברה כדי לאפשר את הפעילות הייחודית שלה? כיצד היא ניצלה רשתות חברתיים, מקצועיים וחברתיים ומקצועיים, הן מקומיים והן בינלאומי, לטובת הפליטים, וכיצד היא יצרה רשתות חדשים? האם לאסטרטגיות שלה יש היבטים מגדריים הקשורים להיותה אישה? לאחרונה אני בוחנת את הקשרים שלה עם העולם היהודי הרחב יותר, ציונים ולא ציונים, חלקה במפגש בין יהודים מרוקאים ויהודים אירופאים כפי שפרופסור פרנקל ציינה, אבל גם יהודים אמריקאים, בעצם דרכה, באמצעותה ובזכותה, יהדות אמריקה התחילה להתעניין, לעזור ולהיות מעורב בנעשה בקהילות היהודיות בצפון אפריקה. בזמן המלחמה ואחריה, ופיתוח ערוצי התקשורת בין הקבוצות השונות. בכנס זה, לציון יום הזיכרון הבינלאומי לשואה, המוקדש להלן קזס בן עטר, המוקד מתמקד בפעילות הרשמית בשנות ה-40, וטוב שכך, שהרי היא ראויה להכרה רחבה סוף סוף ולעשייתה ולהוקרה עמוקה. עם זאת,
בהרצאה זו ברצוני להרחיב את היריעה ולמקם את 5 שנות פעילות אלה בהקשר רחב יותר של חייה הארוכים והמלאים בדמותה המרתקת, כפי ששמענו זה עתה מפרופסור סוזן מלר ופרופסור רפי ישראלי, והן בהשתתפות והן בהתפתחויות במחקר ובתודעה ציבורית שפרופסור פרנקו ופרופסור סעדון רמזו. אקדים עם מספר שאלות וכמה הערות הקשורות לדברי מכובדיי בהרצאות הקודמים. ראשית, למה עכשיו? בהרצאותיי עד עכשיו תמיד סיימתי כיצד היא נסתרה, נעלמה, לא קיימת, ואין לאישה כל כך פלטנית, לא קיימת בכלל, לא בתיעוד על השואה, לא בתיעוד על יהודי צפון מרוקו, אפילו לא על קהילת קזבלנקה. ועכשיו השאלה מתפכת, למה עכשיו המוקד עליה, כן? אז יש כאן כמה דברים שלדעתי מצטרפים יחד. אחד הוא זמינות הארכיונים. הארכיון הפרטי שלה, כפי שנאמר כבר בירושלים, כבר מסודר, הקטלוג זמין באינטרנט, וגם החומרים לפני שנים צולמו ונמצאים במוזיאון השואה בוושינגטון בארצות הברית. ככה שיש חשיפה יותר לעצם התיעוד הזה. אבל זה לא הכל. הפעילות שלה במשך כ-15 שנה עם עליות וירידות בג'וינט, באמריקן ג'ויש ג'וינט דיסטריביושן קומיטי, גם כן יש סריקה שמרבית החומר נמצא באינטרנט וכל אחד יכול להיכנס מהבית, נעלי בית ולהסתכל. נוסף על זה, ברגע שיש קצת קצה מכאן, קצת קצה משם, אחרים כבר מוציאים, כפי שפרופסור מילר סיפרה, בארכיונים שונים. אז כך שהחומר הולך או מתגבש, והיסטוריונים צריכים תעודות כדי לכתוב. אז אם אמרו אין, עכשיו אין אפשרות להגיד את הדבר שיש, ויש עוד הרבה חומר שעדיין לא הכל נחשף, בארכיונים למשל של ארגון הקוויקרים בפילדלפיה, של American Friends Service Committee, שאיתה היא עבדה בצמוד, ויש שם המון חומר. חלק צולם ונמצא בוושינגטון, אבל החומר המעניין נמצא בתיקים האישיים של העובדים שלא סרוקים. אז ככה שאנחנו צריכים עוד להשלים, ועדיין הנסתר מתחרה עם הגלוי. בהתאמה לנגישות התיעוד הולך ומתגבש חטיבה של החטיבה נכבדת של מחקר יהודי צפון אפריקה, ועשרות ומאות מאמרים רואים אור מדי שנה. באשר רק בנושא היהודים בצפון אפריקה בשנות המלחמה יש פריחה אמיתית בשנתיים שלוש האחרונות. ספרים כגון אלה של פרופסור ריבה ספקטור סיימן על היהודים בצפון אפריקה במזרח התיכון, אלה של סוזן מילר ושל רפי ישראלי, קבצים בעריכת עומר באום ושרה ברוויר שטיין, וכן קובץ חשוב בעריכת פרופסור דן מחמן וחיים סאדום, שהתבסס על כנס ראשון של יהודי צפון אפריקה בתקופת מלחמת העולם השנייה, שהתקיים כאן באולם הזה בשנת 2008 ועוד ועוד. וכאן כמובן אי אפשר להביא צילומים של עשרות ואולי מאות המאמרים. שאלות וכיווני חשיבה חדשים מביאים לתובנות חדשות. מגמות בהתפתחות המחקר ותמורות בתודעה הציבורית הם משפיעים וגם מקפיצים את הלינק הזה בין אתר לקדמת הבמה. מחקר מגדר
נו? צריך רק משהו... חלק המגדר, מקומן של נשים בחברה ועשייתם והמערכות היחסים בין גברים ונשים, פותח צוהר לבחינת אופי פעילותה של בן אתר, וגם מקפיץ אותה לקדמת הבמה שוב, הן במחקר, הן בתקשורת ובמדיה החברתית. עולות שאלות באשר לאסטרטגיות, אסטרטגיות העבודה שלה מול או עם המערכות הגבריות של השלטון, ארגוני סעד וסיוע בינלאומיים וההנהגה הקהילתית, בין אם במרוקו, בין אחר כך בפריז שעברה לשם. חקר יהודי צפון אפריקה בכלל ובתקופת השואה בפרט מקבל חשיבות לא רק במחקר אלא גם בתודעה ציבורית שהזכירה נדמה לי המנכ״ל, כן? והוא ההכרה וההוקרה, רק שנייה, נושא שלישי חדש יחסית בתודעה הציבורית הוא ההכרה וההוקרה ליהודים אשר הצילו יהודים בתקופת השואה. נוסף על ההכרה הרשמית בחסידי אומות העולם הלא יהודים, כאן מטעם ביום הזיכרון לשואה לגבורה בשנת 2020 זכתה הלן קזז בן עטר באות המציל יהודי מטעם הוועדה להוקרת גבורתם של מצילים יהודים בשואה והמרכז העולמי של בני ברית ירושלים, עוד שמוענק ליהודים החל משנת 2011. ובין אם השאלה אם הלן קזז בן עטר הייתה מצילה או מסייעת, ההכרה שבהחלט ראויה לה להכרה, הוקרה והכרה. ומשם אנחנו, כשדיברתי עם דוקטור אברהם חולי שהעמיד את מועמדתה לוועדה, סיפר לי שהצעתו אושרה כמעט מיידי. תרשה לי קצת ציניות שאני שואלת, מבלי להפחיד, כי הוא זה בחשיבותה של בן עטר ובתרומתה האדירה, אך האם האישור המהיר בשל היא אותה אישה? שהרי עכשיו זה פוליטיקלי קורקט שצריך להיות נציגות של נשים בכל רשימה. האם שתי פעילותה במרוקו, שגם כאן זה נותן המענה הנדרש במציאות הפוליטית והחברתית של ימינו. בכל אופן, ראוי שהדבר ניתן. באשר לתמיהות וחידות, ואני ממשיכה כמה מהדברים ששמענו זה עתה. תמונה עשירה ומורכבת הפעילותה של בן עטר הולכת ומתגבשת. אך מה אנחנו יודעים עליה? וגם פרופסור מילר קצת רמזה. מה על האישה, הלן עונה לי? כן? השאלות והחידות רבות. היא שמרה על פרטיותה ולא חשפה את עצמה. היא לא חיפשה כותרות וגם לא קיבלה אותן, כן? אך ודאי שהתאכזבה שלא זכתה להכרה. היא פעלה נמרצת מאחורי הקלעים לפתור בעיות קשות ולפלס דרכים חדשות ביכולותיה המדהימות, לתמרן בעולם ביורוקרטי כעורכת דין, כעובדת סוציאלית ועוד ועוד. עם הקפדה יתרה על כל פרט, על תקנות הזמן וניצול החורים שבתוך התקנות והחוקים, יחד עם גמישות לשנות כיוון כל פעם עם המציאות שהשתנתה תדיר. נחישות ורגישות, אם כי אני אוכל להגיד במצב הפוליטי היום יש משמעות אחרת לצמד המילים האלה, יחד עם הגמישות עם מצפן מוסרי ברור, רגישות עמוקה לסבל האנושי ואי צדק לפרט. כך בתוך הפנמה אמיתית של כל ישראל חברים ערבים זה בזה,
בהערות קצרות ובמכתבים ובדוחות אנחנו שואבים את המידע עליה, על אישיותה. ציטוט: זכיתי להיפגש עם אדם בן אתר, כתבה סוניה לוין, עובדת אמריקנית בצפון אפריקה מטעם ארגון הנשים הציוניות הדסה, ששירתה ביחידת אונרה, ארגון סיוע ושיקום בינלאומי שהוקם על ידי בנות הברית ב-1943 בצפון אפריקה. במכתב לג'וינט בנובמבר 1944 המשיכה: היא אישה מדהימה, נמוכה קומה, שמנמונת וברק חיונית שנוצץ בעיניה השחורות. ראינו אותה עובדת עם הפליטים בלי הפסקה מבוקר עד שעות 22:00 ואולי אפילו עד חצות. ואני מדלגת: אף כי במקצועה היא עורכת דין מצליחה, בפועל היא משמשת כעובדת סוציאלית מבינה ואנושית ביותר. עומק התעניינותה, הכנות שלה והיושרה ניכרים בכל דרכי התנהלותה. ומסכמת: ההיכרות עמה הייתה אכן בגדר זכות אמיתית. דוקטור יוסף שוורץ, ג'ו, שכבר ציינו, מנהל מטעם המטה האירופאי של הג'וינט, ידע להעריך את תרומתה ויכולותיה לאורך שנים והיה תומך נלהב שלה. ואני מצפה לקרוא את ספרו של טוביה פרילינג שכבר ציין חיים סעדון על הפעילות בג'וינט ומרעיונות לקראת הוצאת הספר וכולי שהיו איתו, הוא כותב לא מעט על בן אתר. בפברואר 1943, כשנתיים לאחר שבן אתר יצרה את הקשר עם הג'וינט, כתב שוורץ על ביקורו בצפון אפריקה, ביקורו הראשון שם. אני מצטטת: דוח זה, ומתרגמת, כן? דוח זה לא היה שלם בלא הבעת הוקרה לפעולתו המבורכת והמצליחה של ועד הפליטים שלנו. ברשותו ועד הפליטים שלנו, אנחנו לא ניכנס כאן כל מיני חיכוכים בין הג'וינט לבין בן אתר, אבל נשאיר את זה. ברשותו של גברת בן אתר, היא אישה נמרצת ביותר, מסורה ובעלת כושר ניהול מפותח ומשוכלל ביותר. למרות העובדה שהיא אחד מהראשונים ברשימת עורכי דין בכל מרוקו, הרי את חלק הארי של זמנה היא מקדישה דווקא לבעיות הפליטים. ויש לציון הערת אגב, עם כניסת וישי כמובן היא נשלה מתפקידה כמו עורכי דין יהודים אחרים, אז היא עוד לא חזרה לתפקידה בזמן ששוורץ כותב, כן? הכל היא מבצעת בצורה מעוררת השתהות. שלטונות אמריקה, בריטניה וצרפת רוכשים לה ערכה עמוקה ביותר, וכך גם הקהילה היהודית המקומית. אך המילים שלו, נמרצת ביותר, מסורה ובעלת כושר ניהול מפותח, בדברי שוורץ, מתרגמים גם לנחישות בלתי פושרת, דבקות למטרה, הקפדה בנהלי העבודה לפי ראות עיניה, עם טמפרמנט. לא היה תמיד קל לעבוד איתה. אריק ג'ונסון, שעבד איתה מטעם ארגון הקווייקרים שכבר הזכרתי ב-1943, היה חבר טוב ואימין בבן אתר, ואיר, יש לה חסרונות. אך בתרגום מאוד חופשי, היא מספיקה המון. She has gotten a hell of a lot done. ואני מוכן שתתפרץ או שתגזים מדי פעם. ובעניינים אלה אני ממליצה ספרה של סוזן מילר, Years of Glory, שיש לה תיאורים מרתקים של המפגשים עם אנשים שונים, אם כי אני חולקת על חלק מהשגותיה ומסקנותיה בספר.
בוועד הסיוע לפליטים זרים שהקימו בקזבלנקה, היא הייתה האחראית הקובעת. הרי הוועד הייתה ועד של אחד עם שותפיה ועוזריה. עם התבססותן של ארגונים האחרים בצפון אפריקה, שבנתר שימשה כאשת הקשר וכנציגה בעיקר של הג'וינט, גם אם לא עבדה באופן רשמי עבורם, היא לא תמיד הייתה מוכנה לקבל את המרות של הגברים האמריקאים שהגיעו טריים לצפון אפריקה. בסופו של דבר נפרדו דרכיהם של בנתר והג'וינט כמה פעמים, אך נקראה בחזרה למשימות שונות בשל ההיכרות שלה עם השטח, עם הצרכים ועם היכולת תקשורת שלה בכמה וכמה שפות. לפני כעשור זכיתי לשיחה ארוכה עם חתנה, דוקטור סרג' לפידוס, בעלה של ביתה מרים, שנפטרה מכבר בביתו בפרוורי פריז, ובהמשך בטלפונים והתכתבויות עד לפטירתו לפני כשנה וחצי. אמנם הוא הכיר את מאם, כמו שכל בני המשפחה קראו לה, רק מסוף שנות ה-40, הוא כתב בביוגרפיה שלה עבור בני המשפחה, ותיאר את פעילותו והצלחותיה, וגם הזכיר את אכזבותיה. הנכד היום ממשיכה עם שיחות עם הנכד שמוסיף תובנות, ואלה שמים בשר ודם על השלד שבתיעוד. האישה מקפידה, נחושה בדעתה, בעלת טמפרמנט חריף, למען עקרונותיה, מתוך דחף פנימי. והיא ויתרה על חיי משפחה נורמטיביים עם טיפול יומיומי של ילדיה, והיא מעטה לחשוף את החום שבתוכה, אפילו לעתים לבני המשפחה. מה שמעניין, כמעט ולא שמעתי, לא קראתי, לא שמעתי, מאלפי האנשים הפליטים שהיא סייעה בהם, וקראתי עשרות ועשרות של עדויות שיהודים אירופאים מזכירים שהם במרוקו. ובכל מעמד כזה אני קוראת שאם מישהו מכיר מישהו, אם מישהו הכיר אותה, אני מאוד מאוד אשמח ללמוד על זה. לכן קשה לשמוע את קולה של הלן קזז בנתר, ועלינו להסתפק בהשתקפות אישיותה באמצעות מסמכים ומעט הזיכרונות או הכתיבה של אחרים. ברצוני להעלות כמה תמות מרכזיות בפעילותה. חלק מהנושאים מתקשרים באופן ישיר למושב השני של כנס זה, ובטוחני שהרצאות אלה יחדשו לי. הראשון כבר הזכרתי, התפיסות מגדר באשר למעמד כאישה בחברה שמרנית, כמו גם מעמד של אלמנה שמרבית חייה, שאני לא אספיק לגעת בזה. שני, תפיסותיה ומעמדה החברתית בשכבה הבורז'ואה היהודי המתמרב של קזבלנקה. שלישית, מעורבותה ברשתות חברתיות מקצועיות וארגוניות. הדאגה ויותר מזה הרדיפה לאחר הצדק וזכויות הפרט ותפיסותיה באשר לאחריות האישית במה שנעשה בחברה. ואחרונה, פעילותה ותפיסותיה הציוניות. הלן קזז בנתר לא צנחה פתאום לתוך הפעילות שלה לסיוע הפליטים עם הגיעם לקזבלנקה, והיא גם לא נעלמה או התעדה לאחר המלחמה. מסתבר שהאוסף שהפקידה בארכיון משקפים רק חלק מפעילותה לאורך השנים. פעילותה הענפה לאחר המלחמה טרם זכתה לפרסום ומחקר, אם כי מתוך המעט שידוע שורשיה בפעילותה טרם המלחמה, וכמה אני מחכה ללמוד מהדוברים, במיוחד פרופסור שטרית ודוקטור גרץ' במושב השני.
בזמן הקצר שנותר, אני מבקשת להביא דוגמאות מתחום אחד בלבד. אולי חמש. כן? בציונות ועלייה והתמיכה במדינת ישראל. בתיק הראשון בארכיון יש שתי הזמנות להרצאות שהיא נותנת מטעם ויצו בשנות ה-30 אנשים בארץ ישראל. מאיפה זה בא? מהביוגרפיה אנחנו לומדים שהיא הייתה בין מייסדות ונשיא הסניף של ויצו בקזבלנקה במרוקו. וגם בארכיון הציוני מקומות מוצאים כאן מכתב אחד, שם מכתב אחד, עדיין חסר מידע על הפעילות הזאת בשנות ה-30. קצת מדלגת, היא כמובן תרמה לקרן קיימת וכתוב על התרומות האלה בעיתונות היהודית המקומית. פרופסור ירון צור בספרו פורץ הדרך קהילה קרויה יהודית מרוקו והלאומיות 1943-45 הגדיר את בן אתר אחד הדמויות הבולטות ביותר במחנה הרפורמיסטים הלאומיים היהודים במרוקו והפרו-ציוניים, ויש לבחון את כל פעילותה על רקע החברתי ואידיאולוגי הזה, ובוודאי גם על זה אנחנו נשמע בהמשך. באמצעות ויצו היא יצרה קשר עם נשים כמו בצרפת ובאנגליה, וכשהגיעו, טוב זה דילגתי שמעט שאנחנו מצאנו על ויצו על מספר החברות ב-1935-37. כשהפליטים הגיעו למרוקו, הגיעו דרך מרסיי או ליסבון לצפון אפריקה והגיעו לקזבלנקה, זה לא היה הפתעה, היא הייתה מוכנה, היא הייתה מודעת לבעיה ונדרשה להתייחס לפתרון של הפליטים. עם פרוץ המלחמה מרבית הפעילות הציונית הופסקה, אך לא נשכחה. לאחר המלחמה גברו רוחות הלאומיים והלאומנים במרוקו כנגד השלטון הצרפתי ותארי המצב היהודים. החדשות מארץ ישראל והקמת מדינת ישראל הוסיפו גם הם למתחים ולחוסר יציבות במצב היהודים. עם פתרון מצב הפליטים בצפון אפריקה ואך מיסוד הטיפול בפליטים באירופה שגם שם היא עבדה עם הג'וינט, פנתה הלן קזז לפעילות בשדות אחרים. בעקבות הפרעות באוג'דה וג'רדה ביוני 1948, בנתן נסע לשם וחיפשה דרכים לסייע. הרצח והפגיעות בגוף ובנפש, כמו גם בקשרים כלכליים, יציבות פוליטית, עוררו את בן אתר לפעילות נוספת, והביא אותה להכרה שעל היהודים לצאת ממקומותיהם ולהגר ואף לעלות לארץ, ולא להישאר ולהשתלב לפי האידיאולוגיה של קיח. ואני מדלגת כמה הערות למה התמונה הלא אופייני הזה מופיע לעתים קרובות. היא עבדה והסיבה את מטרותיה ומטרות הג'וינט ויצרה שיתוף פעולה עם עוזי על הבריאות, שיפור הבריאות, עם אות החינוך מקצועי ועוד ועוד. דלגת קצת החיכוכים עם השליחים, אם יש שאלות אחר כך, השליחים שהגיעו בארץ ישראל. היא הפכה בעצם לדוברת של יהודי צפון אפריקה בכנסים בינלאומיים. אז כך שהיא מופיעה, אמנם יש עוד כמה נשים שמופיעות שם, אבל בתפקידים אחרים. והיא הפכה והמשיכה לכתוב שהכתיבה שלה, הדוחות שלה התחילו לבוא לעיתונות היהודית האמריקאית, כן? ואז כאן היא כאן מבוסס על על הדוחות שלה, מבוסס על הפגישה הזאת
בפריז, שכל כך הפתיעו את הנציגים האמריקאים שלא ידעו כמעט ולא דבר על יהודי צפון אפריקה. בשיתוף עם הסוכנות היהודית וחלוקת התפקידים בשילוב עבדה לעליית יהודי צפון אפריקה, והבולט מהם הפעילות שלה בטריפולי ב-1948-49, כשהגיע ללוב גם שם אחרי פרעות שהיו ב-1948, והתחילו בקצב מזורז לארגן את העלייה. הזמנה ודוח פנייה של ראש הקהילה שם לארגון, בסופו של דבר במאמצים רבים כן השקיעו את, כן מצאו את הדרכים לבית לטיפול בילדים וזקנים וחולים שיעלו ארצה במצב בריא יותר. את זה מצאתי בעיתון ציוני באיטלקית ובעברית בארכיון הציוני. בארכיון הג'וינט, שאני מצפה למצוא את החומר, רק עכשיו, ממש בחודשים האחרונים, התחיל לעלות את החומרים הראשונים על טריפולי, שהחומרים, לא, אמרתי, איך זה יכול להיות שהג'וינט מימן בית שלם ואין תיעוד? אז עכשיו אני מתחילה למצוא אותם שהם איכשהו התחבאו בחטיבה של שנות ה-60 שעכשיו מעלים מעלים לאתר. וגם שלחתי לקרטונים בניו יורק, אף אחד לא ידע איפה הם, אז חלק מעבודת הבלשות של ההיסטוריונים. במלחמה היא פגשה לראשונה יהודים בהרי האטלס בכפרים המרוחקים, כשהלכה לבקר את האסירים במחנות העבודה, פרשה נפרדת, ובעצם היא זאת שהביאה לג'וינט הרעיון שהגיע הזמן עם המתחים והאי יציבות לחיסול הכפרים בערי האטלס. אחר כך והג'וינט קיבלה את ההצעה והייתה פעילה גם כאן. ב-1951-52 הדרכים בינה לבין הג'וינט נפרדו מאוד, וג'ו שוורץ גם עבד מתפקידים בכירים בג'וינט לתפקיד בכיר מאוד במגבית היהודית, United Jewish Appeal בארצות הברית. הציגו אותה בתור גיבורת מצילה הפליטים, או בעצם היא באה לדבר על המצב של היהודים בצפון אפריקה במדינה ישראל. גם על כאן התיעוד עדיין קבור באיזה מחסן בברוקלין של הפדרציה שאין גישה כי אין לנו כוח אדם ומי יודע מה. בארכיון כאן יש מעט, יש שתי הודעות על ההוצאות שלה. עברתי על עיתונים יהודים אמריקאים, אפילו רק למצוא את מסלול ההרצאות, עברתי מהעיתון היהודי של לוס אנג'לס, של דיטרויט, של מיאמי, של ניו יורק, של בולטימור, של, כן? למצוא מעט, ואנחנו רואים כאן הקשר ההדוק עם מדינת ישראל. אני ממשיכה מהר, נדלג על זה, אז נגיע לסיכום שחיים קצת לחוץ, כן? אז בקריאה כל ישראל עריבים בזה, כאישה צעירה שהשתלבה בפעילות הפילנתרופית וציונית וכבת של משפחה מכובדת, כבעלה של האליטה, חלק מהאליטה המתמרבת בקזבלנקה, הדברים באו לידי ביטוי. שנות המלחמה אולי היו השיא בפעילותה, אך הם לא היו היחידים. דרך פעילותה למען מדינת ישראל, למען העלייה, מתקשרים יחד הדאגה לא רק לרווחת הפרט, אלא לזכויות הבסיסיות ולעתידם. לשם כך היא פלסה דרכים לשיתוף פעולה לא קונבנציונלית בין ארגונים ואישים. אני טוענת שהיא הצליחה במיוחד בתפקיד לא רק בשל היכולות שלה בניהול ארגון, אלא גם בשל הניסיון שצברה בפעילותה למען הפליטים בימי המלחמה.
היכולת לתמרן בין אישים, ארגונים, שלטונות, ליצור שיתוף פעולה למרות חילוקי דעות, ומעל הכל בשל המרץ, המסירות והיעילות שלה, היתרונות שלעיתים מאפיינים דווקא נשים מובילות. בתחום הפילנתרופיה, העזרה לזולת וסיוע פעלו ופועלות נשים רבות. אך בנתר יוצא דופן בהיקף פעילותה. בדרגים הגבוהים של השלטון איתם היא ניהלה את עבודתה, במגוון הארגונים איתם היא שיתפה פעולה. היא נרתמה למשימותיה בכל רמ"ח עבריה ובכל שעות יממה. ללא ספק אישה בטוחה בעצמה ובדרכיה, יעילה ונאמנה ליעדיה כמעט בכל מחיר. היא ביצעה את עבודתה המורכבת לעתים מאחורי הקלעים ובעוצמה, אבל לא הבליטה את עצמה. נראה לי כי פעילותה הציבורית למען העם היהודי החל משנות ה-40 וה-50 מלאו את חייה החשבון העבודה המקצועית והחשבון החיים. כדי להגשים את מטרותיה היא ניצלה את הקשרים כעורכת דין, היא ניצלה את מעמדה החברתי, בנתה על מעמדה של אביה ועל בעלה כדי לקבל שיתוף הפעולה של מנהיגי הקהילה היהודית. מעמדה האישית כאלמנה לא, גם אפשרה לה חופש פעולה יתרה בחברה השומרנית, כמו גם בחברה המודרנית. יחד עם זאת, ולמרות היקף העצום של עבודתה, בעיני הג'וינט היא נשארה אישה מקומית ולא הנציגה הרשמית. הלן קזז בן עטר הגשימה בחייה כל ישראל ערבים זה בזה. השקפותיה המערביות פתחו בפניה ערוצי תקשורת עם יהדות אמריקה. מקומה בקהילה אפשרו לה מגעים עם מנהיגים יהודים במרוקו וביתר ארצות צפון אפריקה. האם היא הייתה ציונית? תלוי בהגדרה מהו ציוני. היא בהחלט פעלה למען העלייה למען מדינת ישראל. הלב החם והדואג והדאגה העמוקה לזולן קשרו אותה עם אלה שגורלם מר. בשביעי ליולי 1979, בגיל 80, נפטרה הלן קזז בן עטר בפריז. כפי שרשום המצבה שלה בבית העלמין היהודי בפריז, אישה אגדית שחילצה רבים ממצוקתם. למרות הקשיים כאישה ובכלל, הדאגה העמוקה וכנה לזוגלה קשרו אותה עם גורלם של יהודים ואף לא יהודים, והניעו אותה לפעול מעבר למגבלות המגדריות המקובלות, ובכך מהווה מודל להגשמת האידיאל כל ישראל ערבים זה בזה, לנשים ולגברים יחד. תודה. תודה רבה לדוקטור מיכל בן יעקב על הפרספקטיבה שהיא פתחה לנו והעבירה אותנו ממלחמת העולם השנייה לשנים המאוחרות יותר. תודה רבה למרצים ולמרצות. תודה לכם.